בלי שטויות. מאבא של גנה. תגיד מזל טוב. למי? לא, תחשוב. בוא לפה. הוא אשם רצח. הוא בוא רגע מהבית. סימון, קח מתנות! בוא ככה, בוא נרקוד ככה במעגל. ילד, ככה, ככה. ככה? צד שני. אני מה זה מראה את זה? להריץ במחר? זה הכובע שלי, אני צנטה. איפה הזקן שלך, גיי? שנייה, איפה הזקן? הנה! רק שתדעו לכם, אני רק אומר לכם, שאני תימון ומיכל לא תפסנו שום כוסית. זה לא להיות את הזקן, נו. שנייה. איזה אנשים תעזור לי, מה, אתם אנשים מניאקים? הוא שיכור, מיכל מת קריאת. לא ככה, יש ריח של עובד. הנה, מפה. אבל איך אני שם את זה? זה עכשיו ש... או, הנה. צריך להביא מתנה נוסעים, אתם בית. לפני זה הוא כבר... אני רציני פה, מה רוצים לעשות?